פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת קורח. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם בני אליאב, און בן פלת, בני ראובן, ויקומו לפני משה, ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קראי מועד אנשי שם. ויקהלו על משה ועל אהרון, ויאמרו עליהם רב לכם, תלכו אל העדה כולם קדושים, ובתוכם אדוני, ומדוע תתנשאו על קהל אדוני. וישמע משה ויפול על פניו. אני רק אזכיר שאחד מהחברים שלנו, השם ישמור אותו, זה שמעון בן מוניק, שמעון, אז הוא, אשתו עכשיו נמצאת בחדר לידה, קוראים לה עדן בת בטי, שהשם יעזור שלה לידה קלה, בלי שום תקלה בעזרת השם, שיצא הילד ולד לאוויר העולם בריא ומתוקן, וכל הרבה חברה ששג ידיו לחיים טובים ולשלום. אז אנחנו ממשיכים. וישמע משה ויפול על פניו, וידבר אל קורח ואל כל עדתו לאמור, בוקר ויודע אדוני את אשר לו, ואת הקדוש ויקריב אליו, ואת אשר יבחר בו ויקריב אליו. זאת עשו, קחו לכם מחתות קורח וכל עדתו, תנו בהן אש, שימו עליהן קטורת, לפני אדוני מחר, והיה האיש אשר יבחר אדוני הוא הקדוש, רב לכם בני לוי. ויאמר אל משה אל קורח, שמעונה בני לוי, המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל, להקריב אתכם אליו, לעבוד את עבודת משכן אדוני, ולעמוד לפני העדה לשרתם. ויקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי איתך, וביקשתם גם כהונה. לכן, אתה וכל עדתך הנועדים על אדוני, ואהרון מהר ותתלינו עליו. וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם בני אליאב, ואמרו לו נעלה. המעט כי העליתנו מארץ מצרים, מארץ זבת חלב ודבש, לעמיתנו במדבר, כי תשתרר עלינו גם ישתרר. כן, והפרשה רבותיי מתגלגלת ומתגלגלת, כמו שאנחנו יודעים איך מתגלגלים מחלוקות לצערנו, השם ירחם ישמור ויציל. איך הגמרא אומרת? היי תיגרה דמיה לבידקה דמיה כיוון דרווח רווח. פירוש מילולי, בידקה דמיה, יש סכר, יש מים שהתחיל להיות חור קטן בסכר, התחיל להתפרץ, כיוון דה רווח רווח, שזה מתחיל כבר לצאת, פתאום הכל נשטף. ככה דומה המריבה. היא מתחילה בטיפין ונגמרת בטופים ובמחולות. אש וברד, שלג וקיטור, רוח שרה עושה דברו. והכל ממה מתחיל? איך התחילה שריפה בכרמל. אתם יודעים איך? מגפרור אחד. לא צריך יותר מדי בשביל לעשות שרפה ענקית. דעו לכם רבותיי, שטות קטנה, אמירה לא במקום, איזה קשקוש יכול להעלות את כל העולם הזה באש. אתם יודעים שמלחמת העולם השנייה שהתחילה בין גרמניה לרוסיה, היא התחילה מזה שהם התקשרו אחד לשני והרוסי ענה לו בעצבים, ואז התחילה המלחמה מהעצבים שלו. שתי אנשים קמו לא נכון בבוקר, ועל זה נהרגים לך מיליונים. אתם מבינים רבותיי את המשמעות של דיבור לא נכון. רבותיי, אנחנו יכולים לפעמים לדבר, מותר לדבר כל דבר, השאלה אבל איך אתה אומר את הדברים, איך אתה מגיש את הדברים. אתם יודעים, היה פעם סיפור מצחיק, אבל הוא קצת ממחיש. היה איזה אבא אחד שהבן שלו היה בצבא. הבן שלו היה בצבא, ואבא כמובן לא ראה את הילד שלו איזה מזה חודש, חודשיים. הוא מקבל מכתב מהבן שלו, אבל הוא לא יודע לקרוא. אז הוא דופק בדלת של השכן, והיה לו שכן עצבני, בר מנן. כן, מה אתה רוצה? תעשה לי, טוב, אני לא יודע לקרוא, הבן שלך נכתב, אתה יכול לקרוא לי? טוב, יאללה אתה. אבא, אני צריך כסף, תביא לי כסף, תביא לי זה, תביא לי זה. מה? ככה הוא מדבר, לא מתבייש, לא מביא לו כלום. פעם הבאה שהלך לו עוד פעם, הלך לשכן השני, או שכן עדי, זה, אבא, בבקשה, או, עכשיו הוא מדבר יפה, עכשיו אני אשלח לו. כן, הוא כתב, הוא לא אמר כלום. אבל איך קרה את זה, זה, ואיך קרה את זה, זה, וקרה זה, זה, ואמר. מה התוצאות? אבא זה חושב שזה, שכינה מדברת מגרונו של זה. זה השכינה מדברת מגרונו, זה לא שכינה, זה מהבול. אבל בסדר. איך מדברים? אפילו שאדם שמתפלל לקדוש ברוך הוא, כתוב שצריך להתפלל בתחנונים, שנאמר תחנונים ידבר רש. תחנונים ידבר רש, והקדוש ברוך הוא מקבל תפילה שבאה מנומך. לא אחד שבא, מגיע לי, תן לי,
בחיים אל תגיד שמגיע לך. גם אם לא יודע מה עשית, אל תבקש בגלל הזכויות שלך. תמיד תבקש מוצר מתנת חינן חוננו. שנאמר, אומרת הגמרא, מי לנו גדול ממשה רבנו? יש מישהו בעל מעשים יותר ממשה, בעל תורה? זכות תורת משה עבדי. פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידות. מי שיכול לתאר מה זה משה רבנו? ואף על פי כן, מה כתוב? ואת חנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. אומר לך, תראו מה זה ואת חנן מלשון מתנת חינן. לא מגיע לי כלום ריבונו שלום, אבל הוא מתחנן. תן לי מתנת חינן, תן לי כנס לארץ ישראל. אי ברנה וערה. ראיתם מה זה משה רבנו? מי גדול במעשים כמותו ולא אמר, תשמע, מגיע לי, אני הוצאתי אותם, אני עשיתי, הם יכנסו, אני לא יודע איפה, איפה האמת. לא! ואת חנן, תיתן טוב, לא תיתן עוד יותר טוב. הכל טוב. איי, אז איך צריכים ללמוד רבותיי? קודם כל ללמוד לדבר. בפרט שאנחנו אוחזים עכשיו ככה בימים שלפני בין המצרים. והחורבן הזה מלווה אותנו לצערנו כבר קרוב ל-2000 שנה. מקדש ראשון נבנה ונבנה אחרי 70 שנה. שוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחולמים. מראה בתענית, מקנאי מיני 70 שנה. וכאן, במקדש שני כבר קרוב ל-2000 שנה, ועדיין... ומה? מקדש הראשון שחרב על מה? על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, 3 עבירות שנאמר להם ירק ואני אעבור. נבנה אחרי 70. מקדש שני לא היה לא עבודה זרה, לא גילוי, על מה? שנאת חינם. ואז הגמרא אומרת, מקדש ראשון שנתגלה עוונם, נתגלה קיצם. מקדש שני שלא נתגלה עוונם, לא נתגלה, מה זה נתגלה, לא נתגלה, מה זה? נתגלה עוונם, נתגלה קיצם, יודעים בבירור, רואים עבודה זרה, קדש שפיכות דמים. אבל מקדש שני שלא נתגלה עוונם, מישהו יודע מה בלב חברו? הוא חושב שהוא אוהב אותו, הוא לא יודע שבליבו הוא שונא אותו, בקרבו ישים מרובו, זה נקרא שנאת חינם. זה לא נתגלה עוונם, לא יודעים על מה. לא נתגלה קיצם. ורבותיי, לצערנו עד היום מרקד הדבר הנורא הזה בינינו, שעדיין. יש מחלוקות, ויש ריבים. ויש קטטות, ולצערנו לשון הרע ורחילות. לא חלילה שאני בא לקטרג, אני בא לומר בואו נתקן. רבותיי, להפסיק לחפש את החסר שבאחר, לנסות לראות את היופי, את ההוד וההדר שבחבר. כמו שאומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ו בעליו השלום, שהקדוש ברוך הוא ברא לך שני עיניים, כדי שבאחד תראה את הטוב שבחברך, ובשני תראה את החסרונות שלך, וכך תוכל לתקן. אומר אבל רבי לוי, אבל מה לעשות שחילופיהם בגולם, ואנחנו מסתכלים באחד בדברים הטובים שלנו, ושני בחסרונות של החברים שלנו. איי, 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 איי. הפכנו את הקערה על פיה. למה? תראה מה טוב אצל חבר שלך, תלמד ממנו, ותראה מה אצלך לא טוב, תתקן. מה יועיל לך שחבר שלך לא בסדר? הרי לא תיבנה מחורבנו של חברך. אני את מה שהוא עושה, לא הייתי עושה. חזק וברור. ומה אתה עושה, כן? מה זה נותן? אחד יבוא למשפט בשמיים ויגיד, בוא שם, אני לא גנבתי כמו, חזק וברוך, נו מה? בשביל זה תקבל צל"ש, בסדר, חזק וברוך, מה הלאה, מה כן עשית? לא זה מה שיבנה אותך. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שכדי לבנות את בית המקדש, אם באמת כואב לנו, וכואב לנו על הגלות הארוכה והמרה, וכואב לנו על חיילים שנופלים, אנשים אומרים, כואב לי, כואב לך? סלח לי שאני לך, אני לא מאמין לך. כאב זה לא רק ש... אני מאמין לך שיש לך כאב. אבל אם שיש לו כאב ולא מטפל בו, סימן שלא אכפת לו. בסדר, אני אסתדר עם הכאב. לא נורא. אדם שאומר שכואב לו על חבר שלו, שאבא שלו נפטר, כואב לו על חבר שלו שנפטר, ובא ואומר, אני משתתף בצערך, אני מאמין לזה? לא. במה אתה משתתף? משתתף. במה? בכסף? במה? שאמרת מילה, מה השתתפות שלך? אמרת, קיבלת על עצמך איזה קבלה לעילוי נשמתו, איזה אמירת משניות, איזה חיזוק, משהו! אני פעם המשלתי להם את זה, הייתי באיזה בית אבלים, אמרתי להם, אני משתתף. אמרתי להם, לפי ההשתתפויות פה הייתי צריך לצאת פה עם מיליונים. במה השתתפת? אמרתי, תאו לעצמכם, אחד רואה את החבר שלו יורד מהבית, מסכן, אין לו כסף להעביר את הדירה שלו, ואתה רואה אותו יורד במדרגות עם איזה שולחן, כמעט הוא נופל איתו ביחד. אתה יורד במדרגות, עוקף אותו, אומר לו, אני משתתף בצערך, וממשיך הלאה. סמך, אס מקסים יד, משתתף, נעל, אבו, תשתף לי יד. אשלה, משתתף.
ביי. זה שיתוף? זה שיתוף, זה חרטה. זה רק לצאת ידי חובה כדי להגיד לך לא נעים לי, תשמע, אני איתך, ראיתי אותך ולא עשיתי כלום. אני משתתף, שהשם ייתן לך כוח להרים את זה, אינשאללה. השם ייקח אותך. הוא יגיד לו, מה הוא יגיד לו? שים יד, שני דקות אח שלי, תראה מה זה, וישאו במות בשניים. שטובים השניים מן האחד, שים איתי יד. רבותיי, אני מדבר איתכם פה על ענייני עולם הזה ואתם צוחקים. רבותיי, עולם הבא זה לא כמו שולחן שאם לא ירים איתך מישהו אתה עוד תרד עם זה. בעולם הבא, אם אתה לא תעזור לנפטר, אין מי שיעזור לו. הוא לא יכול לעלות יותר. נגיד לכם את האמת, אני שונא לדבר, אספר דברים לעצמי, אני אספר לכם. אני לא מסוגל לשמוע על מישהו שנפטר שאני מכיר אותו. אני שנה שלמה עד ההזכרה שלו כל הזמן, עושה לו השכבה, כל הזמן, כל עלייה לתורה, כאילו זה אבא שלי. לא יודע, ככה אני חי. אני חש להשתתף. בוא נתעשה משהו, אז אני מזכיר אותו בשיעורים. אני מרגיש, בוא הנה, הבן אדם צריך עזרה. והם לא נשארים חייבים הנפטרים. האמינו לי, זה כתוב בספרים. שאתה בבעיה, מוכרים כשמוכרים, ריבונו שלם, זה שנה שלמה התעסק איתי. הוא כל הזמן אמר לי, לא נשמע, אתה תעזור לו עכשיו, ריבונו של עולם. אתם לא מבינים איזה כוח של הנפטרים, אי אפשר לתאר בשכל בשבילנו. אי אפשר לתאר בשכל. אבל באמת, מה זה משתתף? מה זה הדבר הזה? אז אנחנו צריכים לדעת, כדי להשתתף בצער השכינה, זה לא לדבר מילים. אתה באמת אכפת לך מחורבן הבית? מה אתה עושה כדי להביא גאולה? אכפת לך מהחיילים? מה אתה עושה כדי שלא ייפצע? אני לא מדבר על הרג בר מינן. שלא ייפצע עוד חייל, אפילו באוזן שלו לא יחתך לו האוזן. לא יקבל שריטה באף. גם זה צער. גם זה אני רוצה שלא יקרה. מה אתה מוכן לעשות בשביל זה? מה את מוכנה, גברת? תקבל לך צניעות? לא, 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 תשגע אותי. אתה עושה אותי דוסי. אבל בזכות זה החייל הזה ינצל. אני לא מאמינה בזה. את לא רוצה להאמין בזה, כי לא נוח לך להאמין בזה, כי מחר תצטרכי ללכת כמו אישה נורמלית. מה, אני אזרוק את כל החשופים והחשופיות? זה בעיה בשבילי, אני רוצה להיראות ולבלוט. אז את מה, אנחנו מעדיפים את הנוחות שלנו על פני... כן, כואב לומר, על פני חייהם של חיילים, אוקיי. אז בואו נשאל את עצמנו באמת עד כמה אנחנו שקרנים, או כמה אנחנו באמת אמיתיים עם עצמנו. אתה מוכן ביום להוסיף 5 דקות ללמוד משניות? אני עייף מעבודה. תגיד לי, החייל שם עכשיו בשטח, הוא יכול להגיד, אני עייף, אני הולך לישון? ספר לי על זה. הוא יכול להגיד לאויב, שמע, שמע, פוס, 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 אחי. לא מזעקים, שברו את הכלים. מי יודע שזה בדיחות? שם יש כתבם, שמדבם, ימח שמה, בשם ישרוף אותה. יש שעים מהערורים האלה. החייל כל רגע נמצא כמו ברווזה מטווח בר מינן. הוא לא יודע שנייה מה יקרה. אז איך אתה יכול לשבת פה עם לב קר ולא לעשות כלום? מה, מה? אני כבר לא מדבר על אלה ש... אני באמת לא רוצה לדבר עליהם, ואם לי עצבים, עזבו אותי. אין לי כוח. אני כבר לא מדבר על אלה שמשחררים לך את ה... את המנהל של שיפה. אני צריך שיפה לשפשף לו את הגוף עם הסריקות של ברזל עד שלהוציא לו את כל הדם ואת כל הבשר שלו. זה רוצח. זה רוצח לכל דבר. אין מקום בכלא. תוציא ישראלי מהכלא, תוציא. ותכניס אותו עם מה שמו. ישראלים לא יוצאו בחיים. רבותיי, אם זה נוער גבעות, אם זה מתנחלים, לא יצאו. אבל מחבלים יצאו. אני רוצה לראות ישראלי שיעשה משהו שדומה לדומה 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 מה שהם עשו, שישחררו אותו בחיים. אני רוצה לראות. אבל מה? אתה מדומיין שאתה חי במדינת ישראל. אתה חי פה במדינה הכי עוינת לישראלים. אני אומר לכם את זה. אין מדינה בעולם שעוינת לישראלים כמו פה. אין! אני מבטיח לך שתמיד ארצות הברית, תרגיש שוויון. עוד ידאגו לך. פה לא. זה מה שנקרא מרקו. פה לא. יודע מה זה? מרקו, פה לא. אני אומר לכם. תבינו על מה שאני מדבר איתכם, אני אומר את זה בכאב. אני אומר את זה סתם בשביל להטיח דברים. זה פשוט שורף וכבר מטמטם את השכל. משחררים מחבלים. זה לא יאומן כי יסופר. באו השבק הישראלי. רבותיי, שבק, שירות ביטחון כללי. לא יודע ביטחון של מי מדואגים, של המחבלים. הם אמרו שהכלייה של המחבלים היא נוראה ואיומה. הם יותר מדי בצפיפות. בואי נה, חיילי, בואי נה, נוחבה. ואותה אלה צריכים להיכנס לתור מכונת בשר, לתחון אותם, לעשות מהם גונדי, לתת לאכול לבת יענה. הם ירדו 45 קילו, שירד לו כל המשקל עד הסוף. עם מה שבו הוא שחט ילדים בידיים, הכניס יד לתנור, הדליק אותו. אתה מספר... רבותיי, אני לא מצליח להבין את זה. ואנחנו זורמים עם זה, כאילו לא קורה כלום. מה הולך כאן?
הלא זו השם חטאנו לו. תדעו לכם, זה הכל ההבנות שלנו. אם הקדוש ברוך הוא משליט עלינו כאלה אנשים רשעים, ורבותיי, זה הכי כואב, זה מכה של בית אבא. אתה חי בארץ ישראל כביכול, יש לך פה בגץ. רבותיי, זה השלטון הדיקטטורי הכי גדול בעולם שיש. זה פשוט לא יאומן כי סופר. אי אפשר להכיל את זה בשכל. אי אפשר להכיל את זה בשכל. וזה כל השמאל הזה, רבותה, הולך כביכול למשפחות החטופים, אנחנו איתכם, ומצד שני, המשפחות החטופים, אני לא יודע איך הם יכולים לישון בלילה, ששומעים שמשחררים אחד כזה, ראש בית חולים שיפה. והם איתם, הם מבחינתם, אם היית שואל שמאלנים, שחרר את כל הנוח'בה, שחרר אותם בביתה, הם לא אשמים בכלל. אז מה הולך כאן? איך אתם, משפחות החטופים, אני מדבר אליכם, מי אוהב אתכם כמונו? מי מתפלל בשבילכם כמונו? איך אתם הולכים עם האנשים האלה? איך אתם מסוגלים ללכת עם האנשים האלה שמבחינתם לשחרר את כל המחבלים, לגמור את המלחמה עכשיו, לתת את המפתחות חזרה לסינואר ולהחזיר את הכל לקדמותו מבחינתכם, מבחינתם רבותיי הם אנשים ריאליים לחלוטין, אפשר לעשות איתם שלום והכל בסדר. איך אתם משפחות החטופים, אני פונה לכל אחד מהם, תקשיב לי, תסתכל לי בעיניים. איך אתה מסוגל לשתף פעולה עם האנשים האלה, אנשי קפלן? יום חמישי האחרון הם עשו בפגנה בקשר המיתרים בירושלים. אתם יודעים מה ההפגנה שהם עשו? חיילים הביתה. מה חיילים הביתה? חיילים הביתה. אל תלחמו. ומצד שני, בחורי ישיבות לצבא. אני לא הצלחתי להבין. אם חיילים הביתה, מה עשו בחורי ישיבות לצבא? או שיחליפו החיילים לכולל, ובחורי ישיבות ילכו לצבא. לא הבנתי. יש פה איזה איפכה מסתברא כזה, שאתה צריך להיות גאון מווילנה להבין, גם תהיה גאון מווילנה לעזור לך. שמה הכל בלי שכל, רבותיי, ואנשים שומעים אותם ובונים את השטויות שלהם, וזה מה שמטמטם אותי. עד כדי כך אתה לא נורמלי. לא צריך להיות גאון. צריך פשוט לא להיות מטומטם, זהו. פשוט. מה קורה לנו? אני לא מצליח להבין. את האמת אומר לכם. כתוב שבזמן המשיח האמונה תהיה קשה, כמו שאומר מנחם מנדל מרימנוב. האמונה תהיה קשה כמו לטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות. כן. כואב הלב, אני אומר לכם, אני נשרף לי הנשמה, אני הולך ושורף לי הבטן. אני חושב על הילדים האלה בגיל 19, 20, ריבונו של עולם, מה בלב שבע ילדים נהרג, מה הולך כאן? ואלה מקפלה מפגינים, לך לצבא. לא, אני לא משרת. אבל חרדים לישיבה, חרדים שילכו. הראו לי סרטון, אי אפשר להבין את גודל החוצפה. הראו לי סרטון. יש ישיבה ליד הבית שלי, קוראים לה אור ישראל. אחת הישיבות התותחיות של המדינה. יש שם 400 בחורים, שבעה של בחורים עילויים, לא כל אחד מתקבל שם, ויש שם מסדר, יש שם מערכת קפדנית ודקדקנית על דקות אם אתה מאחר. מתי זה? ילדים, בחורים בגיל 19, 20, 21, 22, 23. אם אתה מאחר דקה, אתה בבעיה. אחרי ששבעה שם הוא יהיה כי אוי ואבוי לך, איחרת על התפילה או ללימוד, אוי ואבוי לך. אין, הוא מעיף אותך החוצה. אז תארו לעצמכם באיזה משטר עומדים שם, כמו חיילים בצבא. הגיע לשם איזה כתב עיתונות, והכניס אותו, הרב רוזן הסכים להכניס אותו, הרב רוזן הוא ראש הישיבה. הוא נכנס לבית מדרש והוא מתעלף, הוא רואה 400 בחורים, לא עומדים! ואתה נכנס ושואל בחורים שאלות, איך אתם מרגישים עם זה שהחיילים בצבא ואתם יושבים פה? מה עם נשיאה בנטל? ואיזה תשובות הם עונים לו? שימי ממנו פורפרה. הוא מדבר איתם וכולם עונים לו באיזה חן, באיזה אבא, הוא נכנס לאוכל, יושב איתם, שואל שאלות. הוא נכנס לראש הישיבה. רבותיי, האנשים האלה אין להם ורידים, אין להם דם. איך יש לך אומץ להיכנס למקום שכולם חרדים וככה לשאול כאלה שאלות? אני אגיד לכם למה יש לאמוץ? כי הוא יודע בוודאות שאנחנו בני תורה ונתנהג אליו בכבוד. אני אשאל אתכם שאלה. אני עכשיו הולך ככה איך שאני נראה, נכנס למכון ויצמן ושואל אנשים שאלות. למה אתה מניח תפילין? למה אתה לא שומר שבת? רבותיי, איך הבן אדם הזה יוצא משם עם אלונקה? כן, של חברה קדישה. הורגים אותו, אני מבטיח לכם. הראשון. ואצלנו? מדברים איתו, מחבקים אותו, בוא תאכל, בוא תשתה, מראים לו. מצא את ההבדלים, אח שלי. וספר לי עליהם. מה? מה? אצלנו לא מחפשים תככים. ואנחנו העלובים, ואנחנו הדפוקים, והם הנאורים. נאור זה אחד פתוח לכל דבר. אני יכול לדבר איתך על הכל. איתם אפשר לדבר על כלום. ואיתנו אפשר לדבר על הכל. זה פשוט לא יאומן כי יסופר. זה לא יאומן כי יסופר, אני אומר לכם. כשאני יושב, לפעמים מתבונן, אני יושב פתאום, אני צוחק, אנשים יכולים לחשוב שאני משוגע. אני חושב על דברים ואני אומר,
העולם הזה מטורף, מטורף ברמות שאי אפשר לתאר אותו. ואיך מכבדים אותו, ואיך עונים לו, באיזה נעימות, באיזה יופי, באיזה הסבר. הרב רוזן, שאחרי שהוא נכנס לחדר, הוא עומד ליד החדר של הרב, אז הוא אומר לו, מה, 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 למה אתה עומד פה? הוא שואל את הבחור. אז הוא אומר לו, אני מחכה למבחן סיכה. מבחן סיכה? מה, אתם בוחנים סיכות? הוא לא מבין מה הוא אומר. מי שלא יודע מה זה מבחן סיכה, מבחן סיכה זה שאני אומר לך גמרא, אתה אומר לי איזה דף זה, איפה זה, ואפילו אם זה בתחתית השורה, ולפעמים אני יכול לשים לך גם סיכה פה ולהגיד לך, תגיד לי, מתחת לשורה, אז מתחת לאות הזאת, בעוד, בעמוד הבא, מה כתוב? זאת אומרת, אתה צריך להיות בקיא ברמות על. כזה דבר יש, אני רוצה לראות. הוא נכנס בפנים והוא יושב. והרב פותח מסכת יבמות. איפה כתוב? 15 נשים פותרות. דף סמך וב. איפה כתוב? עין וב. טטטה, עמוד בית. למטה. פפה, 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 פפה. פתאום שואל אותו שאלה, בחור. וואי. אני יודע את זה. רגע, רגע, רגע. איזה שתי דקות? כן. זה דף זה וזה. יופי. אחרי זה הוא אומר, איפה כתוב זה וזה? הוא אומר לו, עין א' עמוד בית. הוא אומר לו, לא. אני בדף אחר רגע. אה, נכון, זה כתוב גם שם. אתה צודק. הוא קיבל חופה. שהוא יוצא, הרב לוחץ לו את היד, והרב אומר לו, מה אתה אומר? לא, פלא. אומר לו, תגיד לי, זה... אומר לרב, זה עושה לך נחת? הוא אומר לו, נחת כזה, אתה לא מכיר בכלל. אבל יותר מילי, זה עושה לא נחת. אז הוא אומר לו, טוב, הרב, תודה רבה. אומר לו, אני מקווה שבפעם הבאה שתגיע לכאן, תגיע לפה בתור לומד, אני אסדר לך חרוצה. תבוא ללמוד. נתנו לו ללמוד חברותה. אתם יודעים, לפני שבועיים, זה שם, על הישיבה הזאת, לאור ישראל, של הרב רוזן, שם על ידינו, הגיעו כמה מבחירי משרד הביטחון, לראות מה זה ישיבה. שומעים כל הזמן דתיים, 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 הם לומדים, לא לומדים, נכנסים, רואים 400 בחורים, כתוב 400, וכל ה-400 בפנים לומדים. אש! כאן יש 12 בלילה אותו דבר. אין, לומדים! אז הם כל כך התפעלו. סידרו לכל אחד מהם חברותה והם ישבו ולמדו. הם יצאו מתפעלות שלא נתפסת. מה זה? כן? זה מה שקורה מחלוקת. אנשים שומעים שמועות עליך ובכלל לא יודעים מי אתה. אבל בוא תבדוק. כנס. תראה. תגיד לי אם ראית פעם בחיים שלך דבר כזה. הוא שואל את הבחורים, בואי נה, אתה בן 18, 19, תגיד לי מה, אין לך רצונות? אין לכם, לא בא לך להתפרק, ללכת? מה? אתם שומעים מוזיקה? אומרים לו, בוודאי. אומר להם, אתם מכירים את שלמה ארצי? שלמה ארצי. כאילו, אם מי שלא מכיר אותו, אז חסר לו בידיעות הדתיות. שמענו את השם, לא יודעים מה זה. מה? איזה תמיה, כאילו. מה הפסדתי? מישהו עם מגבת על הכתף? לא הבנתי. מה הוא שר? תגיד, אתם השתגעתם על השכל שלכם? ותגידו לי, אייל גולן... מי זה? מי זה? תראה, אולי שימו את השירים, אנחנו לא שומעים את השירים האלה. מה, אתם רוצים להגיד שאתם לא שומעים את זה? הוא לא מצליח להבין. טמבל, יש לך חור ואתה מלא אותו בזבל. אם יש להם חור ומלאים אותו בטוב, הם לא צריכים את השטויות שלך, אתה לא מבין את זה? אחד, יש לו סיר, וכל הסיר מלא ג'ורה. הוא אומר לשני, תגיד, מה, אין לך מים של ג'ורה? אני לא מבין אותך. אח שלי, יש מים נקיים, אין לי מקום לזבל הזה. זה לא נכנס פה. אז מה, אתם לא צריכים... אומר לו, תשמע, זה לא חסר לנו, אנחנו לא צריכים את זה. זה כמו שאני שואל אותך, תגיד, אתה משן סמים? חס ושלום. מה, זה לא חסר לך? אתה צריך אשפוז, נשמע. חסר לי? חסר לך, כי אתה דפקט, כי התרגלת לזה. מה, אתה לא שותה אלכוהול? בקבוק 2, 3, וודקה? בקבוק, אח שלי? פקק אני לא שותה. אני שותה פקק, אני יושן שבוע. אני בא למקומות כבוד הרב בכבוד. בכבוד מה? בוא שותה ויסקי. תגיד לי, מה, אני אופנוע, אתה נותן לי דלק? מה אתה? מה, אתה לא שותה? לא. הוא עושה ככה, כאילו בלב שלו אומר, לא נורמלי. אח שלי, אני רוצה לספר לך, אני נורמלי ואתה משוגע. הנורמלי זה אני והמשוגע זה זה שיושב מולי. אתה פשוט לא מבין, זה לא חסר לי, ואני לא רוצה שזה יחסר לי, זה גועל נפש. מה קרה לך? זה ויסקי של $1,000, שיעלה $50,000, אחי. מי שמטומטם שישלם. אני אתן לי את זה ב-20 שקל, לא קונה. לא קונה, אחי. מה אני אעשה עם זה?
אפילו אם זה 20 שקל, תעשה חשבון, ויכולתי להכניס את זה למחל דלק, זה יקר מדי, דלק עולה יותר זו, ליטר עולה 7.80, נשמע. למה שאני אקנה את זה? הוא לא יבין אותי, נכון? אתה יודע למה? כי לך זה חסר, אני זה בכלל לא בלקסיקון, לדע מה אתה רוצה. מה, אתם לא הולכים להופעות? בטח, אין נקמות השם, אין נקמות הופיע, אחי. איזה הופעות בשכל שלך, תגיד לי, זה חסר לי? מה, אתה לא הולך לקולנוע? הסרט הטוב? אני לא רואה סרטים, אתה חי בסרט, אני לא. אני לא מצליח, הוא לא יבין אותך לעולם. כי מבחינתו אם אין את זה אין חיים, הוא צודק, אין לו כלום. אך שני, יש לי מילואים אחרים כל כך טובים, ובלי תופעות לוואי, ובלי דפיקות ראש. מה נשמע אחי? אלא קרוב לי הראש, אני בעין גובר. אה? עין גדי שמעתי. מה זה עין גובר? אך שני, זה, אתה יודע, הסטלה של המחורת, אתה יודע, אתה תלוי בין ארץ לשמיים. ברוך השם, אחרי לימוד תורה אין עין גובר. את השטויות, אני אומר, שומע שטויות, אני אומר לכם מושגים שנתוודעתי להם בזמן האחרון, לא ידעתי בחיים שלי מה זה אין גובר, עד לפני שנה, שנתיים, שהבחורים סיפרו לי, לא הבנתי על מה הם מדברים. הרב הוא באין גובר. לאן הוא נסע? לאין גובר, איפה זה? לא, לא! אני נשמע משוגע, לא? רבותיי, אני האמיתי ואני האיכותי, כי אני לא יודע מה זה זבל. לא יודע. אתה מביא לי ויסקי שיעלה, לא יודע כמה יעלה. מה זה מעניין אותי כמה הוא עולה? מה, בגלל שהוא עולה הרבה אז אני אשתה את זה? זה גועל נפש, גועל נפש מרוכז. איכס, אני יכול לשתות את זה. אתה רוצה לבדוק באמת אם דבר הוא טעים או לא? הבדיקה הכי נכונה רבותיי זה לתת את זה למישהו שאין לו דעות קדומות. כך תינוק. בואי נעש לי זה בירה, אין כמוה בעולם. תן לי תינוק בירה. מה הוא יעשה? למה? כי זה גועל נפש. כי לא יש טעם ברור. אתה שהתרגלת לזה, אני יכול להבטיח לך שאם מתרגל לשתות, מבטיח לכם, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, אם מתרגל לשתות מים מהג'ורה, שבוע, שבועיים, אני מבטיח לך שאתה תגיד, בואי נע, מי שלא שותה את זה, זה משוגע. זה טעים ברמות. זה פשוט שמה שאני אומר לכם, פשוט ככה. כי אנחנו מתרגלים לכל דבר. בואו נשאל שאלה. אתם מסוגלים לאכול גפילטה פיש? אם אני נותן עכשיו לספרדי גפילטה פיש, עם הגזר למעלה, יש לו כיפה סרוגה כזאת, או לא דתי כזה. ולמעלה יש את הג'לי הזה שאתה אוכל אותו בהמה רטט וזיע. אני אשאל אתכם שאלה, אני אתן לזה ספרדי, מה קורה לו? סביר להניח, טיפול נמרץ. תן לזה אשכנזי, יברך אותך את כל מרקות התורה. אח שלי, איזה... לא ראיתי כזה גפילטה בחיים שלי. איזה טעים! תן לך רגל תחושה של אשכנזי, אתם יודעים מה זה? זה מרק שעשו איתו עם רגל, מחכים שהוא יקפא והוא נהיה כזה ג'לי. גם. זה הכל רועד, שמים את זה על מציאה, אוכלים, לא את אשכנזי, אני מתאר אותך, ספרדי אוכל את זה מת, אין מצב. בוא נעשה הפוך, קח רעי מחריף ותן לאשכנזי. מים, מים, הוא הולך למות. אני אומר לכם אשכנזי, אני נותן לכם לפעמים לאכול משהו מתוק, הוא אומר לי זה חריף. יעני אם אני נותן את החריף שאני אוכל, אני אוכל חריף, אם לא יוצא לי עשן, אני לא מרגיש, רואה יוצא לי עשן מפה, אני לא נהנה מהאוכל. אם אני נותן לו לאכול את זה, יש סיכוי גדול שהוא מת. בוא נשאל שאלה רבותיי, מי הדפוק? אני או הוא. שמה יש מערכת אחרת לספרדים ולאשכנזים? ממש לא. לא, לא. אותו גוף, אותו גרון, אותו דבר, מי שאומר לך אחרת הוא לא נורמלי. אני מכיר אשכנזים שאוכלים חריף שגם ספרדים לא אוכלים. פשוט תרגיל. אם אני עכשיו אגדל אשכנזי בבית של תימני, שאוכלים שמה סחוג, בן פורת יוסף, שמגיע להם מגיע לטמפרטורה של לבא של הר געש. יכול אותו התורה אוזניים עומדות. הוא יגדל שם, הוא יאכל את זה? כן. כך תימני גדל את הבית שכנזי, הוא יאכל גפילטה פיש? כן. הוא יאכל חריף? לא. מה זה? הרגלים. נקודה. כך כל עם יש לו מאכלים שלו? יש מאכלים של עמים שאני אתן לכם לאכול אותם. אתם תקיעו את הנשמה שלך, רק נראות אותם. והוא אומר לך איזה מעדן. לא הבנתי, זה מעדן או גועל נפש? למה שתתרגל לך שלי, זה מה שיהיה לך. מי שיתרגל לדבר בלקסיקון מלוכלך, הוא ייהנה מדיבור מלוכלך. מי שיתרגל לדבר בסיכון נקי, הוא יגאל מדיבור לא נקי. תדעו לכם רבותיי, חיינו בנויים על הרגלים ותרגילנו בתורתך. אז אם אנחנו רוצים להגיע רבותיי באמת למצב של אהבה ואחווה ושלום ורעות, בואו נתרגל לדברים טובים, שהם לדבר בנחת, בכבוד לכל נברא ונברא של הקדוש ברוך הוא. נחוס על כבוד חברנו, לא נדבר עליו לשון הרע, לא נרצה בקלונו,
לא. אל תשתדל לראות את חברך בשעת כלכלתו. הרב חידה כותב, תשמעו איזה מילים. תשמעו איזה מילים, הרב חידה כותב. הוא אומר, אדם שהולך בדרך, והוא חזר מתפילה בנט, או תפילה מוקדמת יותר, ואורך חבר שלו חזר מתפילה מאוחרת. ישתדל לעקוף את הדרך שלו, יראה אותו כדי שחברו לא יתבייש, שיתפלל מאוחר. ויש כאלה היום בכוונה הולכים לידו. בנט, זה אחי? בנט, זה? למה עשית את זה? בשביל להראות שאתה התפללת מוקדם והוא לא טוב? אתה בן אדם רע. אתה צריך לברוח מזה. אתה, אנחנו צריכים להבין, זה כל כך דק. למה לחפש בשני את ה... כדי שאני אתעלה, אני יוריד את השני. אתה רוצה להתעלות, תעלה. למה אתה דורך על הראש של השני בשביל להראות? ותרגילנו בתורתך. תדעו לכם, רבותיי, צריכים להתרגל במידות טובות. הרגלים נכונים. קחו דוגמה. הכל זה הרגלים. קחו דוגמה. אתמול אמרתי להם את זה בשיעור. פשוט. כך אדם חילוני. חילוני ממוצע. אני לא מדבר על אלה שכבר איבדו את הצפון שלהם. חילוני ממוצע, מחלל שבת, לא שומר ימים טובים. חילוני. הוא מחלל שבת, הכל. תראה אותו פלא. אח שלי, בוא תאכל גלידה. חלבי? כן. לא, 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 אכלתי לפני שעתיים בשר. לא, אדמור מבינה. אכל בשר. בוא נה, זה שש שעות זה דרבנן. אתה מחלל שבת, אתה עושה קריטות ומיטות בדין. קל לגלידה. עבר לי רק שעתיים. עוד ארבע שעות תביא לגלידה. הוא מת לכל גלידה. הוא מת לנס הזה. נס קפה. הוא היה מוכן ועכשיו ברוך שעשה לי נס במקום הזה. אתה יודע מה זה? אבל הוא לא ישתה. בוא נה, אני לא אוכל. שש שעות. יותר מזה אני אומר לכם, תביא לו פרוסה שיש בתוכו גבינה צהובה ועל זה יש נקניק פסטרמה, בשרי, פסטרמה בקר, תן לו לאכול, הוא לא יאכל, זה דאורייתא או דרבנן? זה דרבנן, זה לא איסור דאורייתא, איסור דאורייתא זה רק נתבשל ביחד, הוא ירעד, אתה משוגע, לך אני רוצה לדבר איתך יותר, אל תקרב אליי. שרואה את חבר שלו מחלל שבת, הוא הולך איתו ביחד, הכל בסדר. מה ההיגיון? תגידו לי. לא הבנתי. איך יכול להיות היגיון כזה שדברים הכי חמורים בתורה האדם, ודברים דרבנן? אתם יודעים מה התשובה? אומר החפץ חיים, התשובה היא כי את זה ההורים שלו הרגיל אותו מגיל קטן. וההרגל הזה מלווה אותו לכל החיים, גם כי יזכיר לעשות ממנו. אבל שאר הדברים שלא לימדו אותו, זה נראה לו קל בעיניו. זאת אומרת, אם אנחנו נתרגל, רבותיי, לדברים, אפילו לדברים רעים ברמין, אנחנו נהיה בהם. ודאי שאפשר להתרגל דברים טובים, והרמב"ם כותב. בספר החינוך כותב, הרגל על כל דבר נעשה טבע וטבע נעשה שלטון. זאת אומרת, התרגלות הופכת להיות חלק ממך. כך אשכנזי תרגיל אותו לאכול חריף, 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 הוא יאכל חריף על הכיפה. כך ספרדי תן לו קצת גפיל טפש, עוד קצת, עוד קצת, הוא יאכל גם את העיניים של הדג. הכל הוא יאכל. הכל הרגל. תתרגל, והכל יהיה בסדר. רבותיי, אנחנו צריכים להתרגל. אומר הרמב״ם, מתי הרגל נהפך לטבע? אם תנהג באיזה דבר, 30 יום נהפך לך להיות כטבע. שמעתם? 30 יום, עוד יום, ועוד יום, זהו, זה נהפך לך לטבע. יודעים שאנשים שיש להם קטע שאתה שומע אותם, אומרים, יש לי שעון ביולוגי. מה זה? איפה קנית אותו, אחי? לא, לא, זה לא שעון שקונים לשם, זה שעון בתוך הראש. מי השתיל לך אותו? מה יש לך אתה? מי השתיל? מה אתה? שתלות? מה אתה? משוגע? אז איך עשית את השעון הזה? לא נשמה, שעון ביולוגי זה הרגל. יש אנשים שכל בוקר קמים בשעה 4:30. אל תשים לו שעון, כל תשים לו שעון, הוא קם. מה זה? הגוף רגיל. יש לגוף הרגל לישון מ-X עד Y. זהו, קם, ביי. גם אם תרצה לתת לו לישון עוד, הוא לא יכול. זהו, הוא קם. זהו! מה זה? בוצאי לכל דבר יש רגל. אני שואל אתכם עוד יותר מזה. תגידו. שמעת פעם מישהו שאומר לך בלילה, תשמע, נשמע, אתה ישן בלילה, במיטה, תזהר לא ליפול מהמיטה. הנה, אתה בסדר, בדקת חום היום, לא ליפול מהמיטה. באמת זה פלא, איך לא נופלים מהמיטה, תגידו, למה ילדים נופלים ואתה לא נופל? מרוב הרגל, אפילו בשינה אתה שולט על עצמך. מה הבעיה לעשות סלטה באמצע המיטה? אתה יודע איזה פעס הזה. אתם יודעים מה זה, זה פחד אמים. אתה יודע, שוקל 80-100 קילו, אתה נופל לבית של השכן למטה. התקרה נופלת, אתה נופל עליו. תיפול עליו ומה אתה בבעל? אוי ובואי לך אם תיפול ככה מהמיטה. שמעתם פעם בזמן האחרון איזה מישהו שנפל מהמיטה? לא. למה? הרגל אפילו בשינה. אתם יודעים מה הרמב״ם כותב? שולחן ערוך.
בתחילת הלילה ישן לצד ימין, בחצי הלילה יהפך על שמאלו, ואחר כך... מה? מה אתה? נתן לי הלכות באמצע השינה? אה, הגיע חצות. ואיתי אני באמצע עכשיו בעולמות אחרים. מה? אתם הבנתם למה מדובר? שליטה מוחלטת גם בשינה, והם היו עושים את זה. לא יומן כסופה, איך זה? כי הרגל בונה הכל. הרגל בונה הכל, אבל הרגל זה גם האויב הכי גדול של האדם. כי מתרגלת בדברים רעים אח שלי, קשה לפרוש מהם. מה עושים? אומר הרמב״ם, כשאני רוצה לקפל ברזל, הברזל עקום. ואם אני רוצה להחזיר אותו חזרה לאמצע, מה אני עושה? גלו לי את הסוד. אם אני אביא אותו חזרה לאמצע, הוא לא יעשה את זה. אומר הרמב״ם, ברזל עקום לצד השני, תעקם אותו לצד השני, הוא יגיע לאמצע. אתה רוצה להגיע לישורת, תלך עד לקצה האחרון ואז תחזור לאמצע. לא באים לאמצע, הולכים לקצה האחרון ואז חוזרים לאמצע. אני צריך לדעת לבנות, רבותיי, זה רמב״ם. זה הרופא הגדול. אתם יודעים, פעם היה סיפור. מהגאון מווילנה, הגאון מווילנה היה מאוד מקושר ואוהב מאוד את רבי יעקב קרנץ, שזה המגיד מדובנה, אהב אותו אהבת נפש. אז פעם המגיד מדובנה במוצאי שבת הגיע לבקר את הגאון מווילנה. אז הוא אומר, רבי ינקלה, אתה אכלת כבר סעודה רביעית? אמר לו, לא. הוא אומר, תול ידיים, בוא תאכל. על השולחן היה חתכת לחם. אז הוא אמר לו, לא, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? הוא אומר, הרופא אסר עליי. אה? הרופא אסר עליי. אמר לאשתו הרבנית, כמה כיכרות יש לנו שם? תוציא את כולם פה על השולחן. שם על השולחן כיכר ועוד כיכר ועוד כיכר ועוד כיכר, כיכר לעדן. כיכר לעדן, כיכר לעדן, שמה. או, 12 כמו לחם הפנים, שש המערכת, שש המ... או. הלך רבי יעקב קרנץ ונתן ידם. אכל. סיים לאכול, ישב עם הגרל, דיברו דברי תורה והלך. אמרה לו אשתו של הגרל, אני לא מבינה, מה זה? מה, הוא משקר? התחלה, הוא אומר, אחרי עשר עליי, אחרי זה הוא אוכל. אמר לה, לא הבנת? אמר לה, לא. אמר לה, אין חוכמה לאישה אלא בפלך. לא הבנת. שאני אמרתי לו בהתחלה, בוא תאכל, מה אמר הרופא אסר עליי? מי זה הרופא? זה הרמב״ם. הרמב״ם אומר, אסור לאכול מסעודה שאינה מספקת לבעליה. הוא ראה חתיכת לחם עכשיו, חשב שכל זה של מה שיש לי. שהוצאת הכל, ראה שיש הרבה, נטל ידיים ואכל. הרופא אסר עליי. מי זה הרופא? זה הרמב״ם. הרופא הגדול זה הרמב״ם. אז הרופא הגדול, הרמב״ם היה רופא הגוף וגם רופא הנפש. הוא לימד אותנו איך מתנהלים על פי תורה. על פי המצוות, על פי השכל האמיתי והישר, ולא שכלה מהעקום של אותם מטורפים שמגישים תוכניות ברדיו והטלוויזיה, ואנשים הולכים אחרי ההבל ויהבלו, נעשים אהבלים. שומעים בכל הטיפשים האלה, אין להם דעת ולא תבונה, כלום. אנשים מלא תאוות, מלא תככים, מלא מזימות. לא יאומן כי יסופר, אני לא צריך להבין איך אנשים מסוגלים להיות מחוברים, אבל זהו זה, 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 זה הבעיה. אתה מטה אוזן לכאלה אנשים, אז אתה נהיה, בסדר, אתה נהיה כמוהם. הולכת חכמים יחכם ורואה כסינים ירוע. לכן רבותיי צריכים לדעת, אדם ששומע שטויות ממישהו אחר והוא מלעית אותך בשטויות, אתה בסכנה. הגמרא אומרת, האוזניים של האדם נכוות תחילה לכל האיברים כולם. קודם כל קביעה באוזן. אין יותר גרוע, חרשון נותן לו דמי כולו, אין יותר גרוע מהאוזן. לשמוע שטויות של אנשים זה אוי ואבוי. וזה מה שקרה לקורח. מה קרה לאיש הזה, רבותיי? איש גדול, מנשא אהרון, איש נשוא פנים, בעל רוח הקודש. מה קרה לו? איי, כל ההולך בעצת אשתו נופל בגיהנם. מה אשתו אמרה לו? דרך מה עשה לך משה רבנו. מה זה? רבותיי, יש לו זקן עד פה. חוזר הביתה בלי זקן. גילחו אותו. לא גילחו לו רק את הזקן. כל השערות בגוף, הגבות. אתם יודעים מה זה לראות בן אדם בלי גבות, בלי ריסים? הכל, כל השערות שבגוף מורידים. דופק בדלת, אמא, למי אתה? אני? בעלך? אדם אני! איך מפה? אומר, זה אני, קורח, זה קורח, זה קרח, זה קורח, מה זה? וכל תעשה ללוויים לטהרם. והעבירו טהרה לכל בשרם. כל בשרם. זה היה החינוך של לווים, קורח חוזר הביתה קרחת, בלי זקן, בלי שערות, בלי גבות, בלי ריסים, בלי כלום. אבל הוא ככה עשה לך, משה! אבל כן.
ומה עם אהרון? הוא יושב בצד. אמר, יופי, הוא יושב כמו קלה, ואתכם עשה כמו דלעת. יפה מאוד. ואתה, הנשיאות נתן לאליצפן בנוזיאל, ואתה, תמשיכו, תמשיכו לשמוע את משה, נראה לאן תגיעו. שמת אוזן לשמוע גנאי תלמיד חכם גדול הדור? לא מחית באותה אישה? הרי צריך לתת לה זבנג אחד ולהעיף אותה. חצופה. תתביישי לחכת מדברת על גדול הדור. אבל הוא שם את האוזן שלו, אולי היא צודקת, כל העדה כולם קדושים, יש מלא תירושים. תוחם השם, רש"י אומר כולם שמעו בסיני, אומר קורח, אנוכי ולא יהיה לך. אז מה אתה יותר גדול? מדוע תתנסהו? כולנו היינו שם. אז כולם אותו גובה. תראו לאיזה כפירה אדם מגיע עד כדי כך. הוא מגיע לכפירה שהוא אומר למשה רבנו, אתה המצאת את המצוות מהראש שלך. הוא התחיל לעשות צחוק מציצית חלת. מכירים את המדרשים? ציצית חלת, לעשות צחוק, לעשות צחוק ממזוזה. לאן הלכת? לאן הלכת, קורח? כי כשאדם רוצה, רבותיי, להקשיב למילים שלא נכונות, וזה בפרט שזה נוח לו לשמוע, כי הוא רוצה את הכבוד ואת הגדולה, זה יוריד אותך עד שאול תחתית. יש מילים שאנשים אוהבים לשמוע, כי נוח להם לשמוע אותה. נוח להם לשמוע אותה. יכולים לקום לך כל מיני אנשים ולדבר שטויות והבלים נגד התורה ונגד השם, אפילו הם קוראים לעצמם רבנים, הם מדברים דברים שנגד ההלכה, נגד השולחן ערוך, נגד כל דבר. אנשים נהנים לשמוע את השטויות שלהם, למה? כי יש בזה חדש, איך אמר אדם סופר, חדש אסור מן התורה. מה אתה מביא לי חידושים בתורה? פעם החתב סופר אמר לה שהוא בא להיות רב העיר במטרסדורף, אז אמרו לו ראשי הקהל הרב, אנחנו נבוא אליך לשאול שאלות על תקנות. אמר להם, תבואו אליי רק עם תקנות חדשות. תקנות ישנות, אל תבואו. אל תבואו. יום אחד הם מגיעים אליו, אמרו לו, הרב, אנחנו חשבנו על תקנה מאוד טובה. אמר להם, מה התקנה? אמרו לו, הרב, אנחנו רוצים לעשות תקנה, אתה יודע, העניים מגיעים לאולמות, לשמחות, עושים שנורר, מבקשים נדבה, מפרים לאנשים לאכול, מפרים את הסעודה, אנחנו נאסור עליהם להיכנס, ונעשה תקנה שיהיה, אנחנו נאסוף כסף, הם יבואו לארגון ויקבלו כסף, אבל לא יבואו להשמחות. דפק הרב על השולחן, לא אמרתי לכם שלא תבואו לי עם תקנות ישנות! אמרו לו, הרב, זה לא תקנה ישנה, זה חדשה! אמר להם, זה ישן, זה גם בסדום עשו את זה כבר. זה התחיל מסדום, זה תקנה ישנה, לכו הביתה. חפשים לעשות חידושים, עושה חדשות בעל מלחמות. הלו, תקשיב טוב. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא זה לא מתן שנוח לי, לא מתן שמסתדר לי, נעשה ונשמע, אפילו שאני לא מבין, אפילו שלא מסתדר לי, כך כתוב בתורה, כך אני עושה. זה העבודה שלנו, זוהי העבודה רבותיי. זוהי העבודה האמיתית, ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא כאריה ישאג, ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא באש ובמים, ללמוד את התורה גם כשקשה. אני אספר לכם סיפור, תראו מה זה ילד, תראו מה זה למד בקשיים. היה ילד אחד שנולד להורים שלו אחרי שנים, קראו לו חיים, הם קראו לו. אחרי כמה זמן מאז שהוא נולד, בתוך חצי שנה אבא שלו נפטר. הוא נעשה יתום. כשגדל קצת, היה לומד תורה בהתמדה. אמר לו, אמא שלו, יא חביבי, תראה, אין לנו מה לאכול. את חייב לצאת לעבוד. אבל אמא, אני לא יודע לעשות כלום חוץ מללמוד. אני כל הזמן לומד, נילי, הוא ראה, כל הזמן לומד, לומד. וואו, איזה תענוג היה לו ללמוד. למה אני... את שמע, יחד, אתה רוצה ששנינו, אם אין קמח, אין תורה, אמרה לו. צריך קמח. טוב, מה אתה רוצה שאני אעשה? אני לא יודע לעשות כלום. אמרה לו, לך לסוחרים שינבדו אותך. הגיע לסוחרים, אמרו לו, תשמע, תקח קצת צדקית, קצת, אתה יודע, מחטים, זה, תעשה לך דוכן, תתחיל למכור. הלך, מחר מעט, הצליח קצת למכור כמה פירוטות. בדרך הוא היה מלומד כל הדרך, הוא משנן, משנן, עובד ומשנן, מוכר ומשנן, משנן, משנן משניות וגמרות, וחוזר, היה ילד מתמיד עצמו. בדרך היה לו כבר חם, והיה מטפטף זיעה, כמה פרוטות בכיסו. כבר לא יכל יותר. פתאום הוא רואה איזה טירה עם איזה עצים, ישב שם בכניסה לטירה על המדרגה, בצל, והיה ככה לומד ומשנן, בניגון. הוא שכח את עצמו איפה הוא נמצא. מנגן, מנגן.
זה איפה היה הבית הזה שהוא ישב שם? זה הבית של המושל. אשתו של המושל שומעת ניגון כזה מתוק. אומרת לעוזרת שלה, בואי נלך תראי מי זה שם. מה זה הניגון הזה? מה אמרה לה, זה ילד יהודי, יושב, מנגן את התורה שלהם. אה? תביא אותו לפה. זה קרא לו, אמר לו, אשתו של המושל קורא לך, וזה אמר, עליי, בטח עכשיו תצעק עליי, לא יודע מה תעשה לי, על זה שנכנסתי פה בלי רשות. עליי, אלי, אמר לו, סליחה גברת, אני מצטער, אני ממש מתחנן, תוותרי לי, אני לא שמתי לב, אני מבקש סליחה שנכנס. אמרתי לו, לא, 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 חס ושלום. אני נהניתי מהניגון שלך, מה אתה מנגן? אמר לו, אני לומד תורה שלנו, של עם ישראל. היה את הפנים שלו קדושות כאלה, אמרתי לו, אתה לא יודע איך נהנית מהניגון שלך. אני רוצה לבקש ממך משהו. כן, גבר. אני נשואה כבר 20 שנה ואין לי ילדים. תברך אותי שיהיה לי ילדים. אני בטוחה שהברכה שלך. אמר לו, אני ילד, אני לא רב. אמרה לו, אני בטוחה בברכה שלך. רבותיי, הוא בירך אותה מהלב התמים שלו והתאו, ממש מכל ליבו שיהיה לה בן. מה היא עשתה? לקחה את... אמרה לו, מה זה? אמרה לה, זה מכרתי כמה פרוטות. לקחה את הקבוצה שלו, שמה לו בפנים מלא דינרי זהב, אמרה לו, לך הביתה. איפה אתה גר? תן לי את הכתובת. כשאני ילד, אני רוצה לראות באמת, אני בטוחה שאני ילד. אני יודעת שאתה ברכה שלה התקיים. אני אקרא לך שאתה תבוא, ואני רוצה לתת לך מתנות. הלך הביתה, סס ושמח. בא לאמא שלו, אמר לו, אמא, השתבח שמו, עכשיו אני יכול לשבת ללמוד, תראי כמה זהובים, השתבח שמו לה, זהובים כמו זהובים, תראי. יאללה, נתן לה, אכלו מסבאו. 9 חודשים, באים לקרוא לו, לשת המשה נולד בן, הם רוצים שתבוא אליהם הביתה. הוא הגיע לשם, את כל המתנות שקיבלה לתינוק, כל מה שהיה, כל הכסף נתנה לילד הזה. אמרה לו, אתה הברכה שלך, והמושל גם התפעל בן, התחיל לדבר, הוא רואה גאון, משהו פלא. אבל זה לא היה לו טוב, לאט לאט המושל התחיל לשגע אותו, תשמע, אני רוצה שתהיה יועץ שלי. אמר לו, אני יועץ, אני בן, כמה אני עכשיו בן? 15, מה אני? אתה תהיה יועץ שלי, על פי כאישה כל עמי. היה בא אצלו, נותן לו, כל היצע שלו בול, אין דברים כאלה. לאט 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 עלה ונתעלה, והנה רבותיי כמובן, הגויים, מה זה, אתה לקחת לך יהודי, הוא סתם שקרן, הוא בלבל את המוח, מה אתה בלבל את המוח? כל מה שהוא אומר, כל יעבול. הוא לא, הוא משתמש בכשפים, או משתמש בכל מיני דברים, איזה כשפים, וגם אם כשפים אכפת לי, דברים לא נכונים. תביאו גם אתם כשפים, תבואו. מה אתם רוצים? קיצור, אלה, לא נחו, אבל משמיים קרה משהו. היה למושל בבית שלו איזה טבעה, מלאה זהב, באו גנבו לו אותה. נעלמה, וזה ממש כל הכסף שלו. אמרו לו, אלה, אתה רואה? זה כל זה, זה בגלל היהודי הזה. זה הוא עשה לך. עם הכשפים שלו, עם הזה שלו, אתה תגיד לו שזה בגללו, והוא עכשיו עם השכל שלו, הוא אומר שהוא יודע הכל עם השכל שלו, עם התורה שלו, שיגיד לך, איפה השודדים? אם לא, אחד דתו לעמית. ככה עשה המושל, חלחלו הדברים שלהם בלבו, תמצא לי את הגנבים. אני יודע למה אני שבק, מה אתה רוצה שאני אעשה? תמצא לי אותה עם הספרים שלך, יש לך שבוע. תוך שבוע אם לא תמצא, אוי ואבוי לך. זה הלך הביתה, מסכן, נפלו פנה, מגיע הביתה, שלום, אמא שלו אומרת, מה קרה? סיפר לה, וואי, איזה צרה צרורה. אבל אמא שלו הייתה מאמינה גדולה, אמר לו, תשמע בני, שבוע הזה תקבל על עצמך לגמור לסיים את כל הזוהר. זכות רבי שמעון ברוך הוא לחניסים. קלק את הזוהר לשבע, וכל יום הוא צריך לגמור חלק אחד. הוא התחיל. כל יום היה גומר חלק שביעי מהזוהר. השודדים, היה 7 שודדים, בתוך המאורה שלהם, שהם גנבו את הכסף. עכשיו הם שמעו שלמושל יש יהודי שיודע הכל. שהם לא ידעו זה אמת, לא אמת, בצד אחד פחדו חששו, בצד אחד אמרו שטויות. אבל אמרו, בוא נעים זה אמת, הוא יגלה אותנו, אוי, לאן בוא נשמתן. מה עשו? ביררו איפה הילד הזה גר. תקשיבו, תורם. הלכו לראות מה הוא עושה. הגיעו באמצע הלילה. משקיפים מהחלון בחושך ככה, הם רואים אותו יושב ליד ספר גדול וקורא וקורא. פתאום אומר, השתבח שמו לעד, 1 מהשבע, סיימתי. הוא גילה כבר שודד 1 מהשבע. באחורת באו, 2 מהשבע, סיימתי. באחורת 3 מהשבע, אמרו, בוא, בוא. הם התפס 3 מהשבע, 4 מהשבע, זה גמרנו, המושל התפס אותו, יענה אותו, יגלה על כולנו. באחורת באו, 4 מהשבע, אמרו, זהו, זה כבר הרוב. דפקו לו על החלון, זה מסכני, והיה לו, רואה אותם, נפלו על הרגליים שלו, כבוד הרב, תרחם עלינו, אל תגלה למושל עלינו, זה, אתה כבר גילית 4. ממש. קח כסף, נתנו לו כסף,
אבל אל תגלה למשה, הנה הכספת של המשה, אנחנו נשים אותה במקום פלוני, אתה תגיד לו שאתה יודע איפה הכסף, והוא שם ושם. אמר להם בסדר. בא ביום השביעי, באים ביום השביעי, כתוב במלך ובמלך ביין, שתו! אדוני המשה, שלח את החיילים שלך למקום פלוני, שם מתחת לעץ, ליד המערה, שם הזה, תביאו אותה. הלכו, הביאו, וואו, וזה נתעלה קרנו עד לשמיים. תראו, עבודה, אבל מה זה בן אדם שהולך בתמימות עם השם, ובאמת באמונה, ולומד את התורה של הקדוש ברוך הוא, השם לא ימנע טוב להולכים בתמים. אלא, מעקש דרכיו, הוא ילוות. מה אתה, בן אדם שעושה כל מיני שטויות. אדם צריך לדעת ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי השם ילך וכרי ישאג. וצריכים אנחנו, רבותיי, באמת ללמוד את הדברים הללו ולהפנים אותם, ולדעת, שלום, זה המדרגה הראשונה בעולם. מחלוקת זאת להיות חלק מוות, אומר המדרש. להיזהר ממחלוקות, להיזהר ממריבות, להיזהר מלשון הרע, להיזהר מרכילות. גם אם מישהו זרק לך מילה, גם מישהו יציק, והמשכיל בעת ההיא יתום. ואוהביו, כצד השמש בגבורתו, על מי נאמר? הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים. עושים באהבה ושמחים בייסורים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצד השמש בגבורתו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו, זכה אותנו באמת לשלום ולאהבה, שנזכה בעזרת השם לבניין בית המקדש השלישי, שיבנה ויקונן בגאולה שלמה ברחמים בקרוב בימינו. אמן ואמן, חזקו ואמצו.